אני חייב לומר שאלה היו אולי הימים הקשים ביותר בכל תקופת המחתרת. ולא הכחיש. בתקופה ההיא היה גם משבר אמון רציני ביני ובין חיילי האצ"ל. רבים מהם לא יכלו להבין איך אנחנו נותנים לחטוף את המפקדים שלנו, להזכיר אותם בידי הבריטים. היו גם לצערי עינויים, היו דברים חמורים ביותר. ואף על פי כן, הם קיבלו הוראה לא להרים יד, לא להשתמש בנשק. ולכן שאלו, האם זה כך צריך להיות? בקהיר, בירת מצרים, יושב היה הלורד מוין, שר המדינה הבריטי לענייני המזרח התיכון. מוין היה מדינאי אנטי-ציוני, ופעמים אחדות אף התבטא באיבה נגד היהודים. איש לא ידע כי מוין, כמו מקמייקל, שינה בעת האחרונה את דעתו, והיה אחד התומכים בהקמת המדינה היהודית. מכל מקום, לכי הוציא נגדו פסק דין מוות. אנחנו רצינו לפגוע בקודש הקודשים של האימפריה הבריטית, בממשלה הבריטית, וזה היה קל לנו באותו זמן. ידינו עדיין לא הייתה ארוכה כל כך שאנחנו יכולנו להגיע ללונדון. הלורד מוין ישב פה, הוא ישב במצרים, שגם היא, לפי דעתנו, לפי דעת חלק גדול מן המצרים, הייתה משועבדת לבריטים, והם עשו בה כבתוך שלהם. להפגין גם על ידי זה לכל העמים המדוכאים, שהבריטים הם ככל האדם שאפשר לפגוע בהם, שניתן להילחם בהם, ואם כל העמים יפתחו במלחמה הזאת, הם לא יאריכו ימים בתור שליט קולוניאלי ואימפריאליסטי בעולם כולו. אברהם שטרן, יאיר, משורר והוגה דעות, הוא אשר הקים בראשית המלחמה את ארגון לוחמי חירות ישראל, לכי. מטרת הארגון הייתה מלחמה באימפריאליזם הבריטי, שבו ראה יאיר את האויב העיקרי. בשנת 1940 אף ניסה ליצור מגע עם האיטלקים והגרמנים לשם השגת תמיכתם ברעיון המדינה העברית. המשטרה הבריטית עצרה את יאיר בשנת 1942 והוא נרצח בתואנה שניסה להימלט. התנגשות לוחמי חירות ישראל בחיי הלורד מוין הקטה את העולם בתדהמה. בקהיר נערכה הלוויה מפוארת, שכן מוין היה האישיות הבריטית הבכירה ביותר במזרח התיכון. צ'רצ'יל ספד לו במילים נרגשות, ותקף בפעם הראשונה את התנועה הציונית. שני המתנגשים, אליהו חכים ואליהו בית צורי, חברי לכי, נידונו למוות בקהיר. בארץ ישראל הגיב היישוב היהודי, כולל אצ"ל, בשלילה על המעשה. ההנהגה הציונית הגישה עכשיו אולטימטום לשני ארגוני המחתרת הפורשים להפסיק מיד את פעולותיהם העצמאיות. ידענו אותם שנים, גם את תפיסתם ואת הפילוסופיה, אבל כן לא היו מופתעים גם מאי התחשבות עם הצרכים מצידם. אבל מאחר כאן עתידנו עמד על כף המאזניים, היה הכרח צף לאומי להפסיק את פעולתם. פן מיעוט אפסי יטיל את מהותו על היישוב, ישתלט על הרחוב ויגרום להתפתחות שממנה יפיק תועלת רק השלטון הבריטי. אל כן,
החליטו המוסדות שהיישוב בחר בצורה דמוקרטית להפציר בהנהגת אצ"ל ולח"י לחדול מפעולתם. לח"י האחראי למותו של מוין קיבל את האולטימטום והפסיק את פעולותיו, אבל האצ"ל סירב להניח את נשקו. זהו מחנה המעצר לאנשי אצ"ל ולח"י בקניה. ממשלת המנדט הגלתה בשנת 1944 למחנות במזרח אפריקה מאות לוחמי מחתרת, או כפי שנקראו אז טרוריסטים. בין העצורים היו אנשי אצ"ל שנאסרו בידי ההגנה בפעולה שקיבלה את הכינוי הסזון, עונת הצייד, שבה ניסה ארגון ההגנה לשתק את פעילות האצ"ל על ידי מעצר חבריו והסגרתם לבריטים. אין זה דבר פשוט ואין זה דבר קל. בשעה שאתה נאבק נגד שלטון זר, להפריש כוחות למאבק פנימי. אין זה דבר קל גם להרים יד על יהודי. אך הצורך המוחלט להרוויח כל יום לרכש ולייצור, לעלייה ולכוננות לעתיד, חייבו זאת. אני חייב לומר שאלה היו אולי הימים הקשים ביותר בכל תקופת המחתרת. ולא אכחיש, בתקופה ההיא היה גם משבר אמון רציני ביני ובין חיילי האצ"ל. רבים מהם לא יכלו להבין איך אנחנו נותנים לחטוף את המפקדים שלנו, להזכיר אותם בידי הבריטים. היו גם לצערי עינויים, היו דברים חמורים ביותר. ואף על פי כן, הם קיבלו הוראה לא להרים יד, לא להשתמש בנשק. ולכן שאלו, האם זה כך צריך להיות? הגלייתם של אנשי האצ"ל למחנות המעצר הבריטים באפריקה באה בעקבות ניסיון שלא עלה יפה לשתק את האצ"ל על ידי כליאת חבריו בקיבוצים. הוראתו של בן גוריון להסגיר את עצורי הסזון למשטרה הבריטית חוללה מחלוקת קשה בפיקוד ההגנה. אני זוכר שיחות נסערות מאוד עם בן גוריון, שהרי גם הוא לא מחמדה ולא מקלות דעת הגיע לידי הדבר הזה. זה גם לא נכון להציג את זה כהחלטה שרירותית של איש אחד. על זה נתקבלו החלטות, אמנם אנחנו התנגדנו להן, אבל נתקבלו החלטות בהנהלת הסוכנות, באספת הנבחרים, בוועידה כללית של הסתדרות העובדים, במפלגות. זה לא איזה לחשוש מלשיני של איש פרטי זה או אחר אשר רצה להתנקם ביריביו ובחר לאכול קורצה אצל השלטונות. זו הייתה הכרעה לאומית, אמנם לפי דעתי הכרעה שוגגת. וזה לא היה פשוט לשבת מול בן גוריון כאשר הוא טען כנגדך שמחתרת יכולה לפעול נגד השלטונות. אין מחתרת יכולה לבצע פעולה משטרתית. היא איננה ערוכה לכך. אין לה בתי מעצר, אין לה אפשרויות של חקירה, אין לה בתי משפט. אין איפה ברירה אחרת. אי אפשר עכשיו להתמכר לנימוקים של יפי נפש וכיוצא בזה.